Toto. אוטוטו נחזיק פה איזה 45 רגל, או קצברן אפילו. כאן שומעים רק את החבלים דופקים על הראש של התורן. דופקים בלי הפסקה. יחטה של ישראל, 45 רגל, 2012, קנה אותה מאיזה עשיר טורקי מלוקק. כמה זה המרקורי הזה? מה אמרת לי? לא, כמה הוא? ארבע פעימות? שוב, הדבר הזה אני עושה איתו, אני עושה אותו דיסט, הדבר הזה דיסט קטון, הדיסט עולה באוויר. זה חבל נשאר. אז כמה הוא? זה נקרא חבל יווני, למה רוב האים ביוון, אתה צורק פה ביוון. שינה את דעתי לגמרי לגבי... לא לגמרי, אני עוד אבדוק את הנושא של הגמרא, אבל 45 מעל 2011-2012 כנראה שזה ספינה שנוכל לחיות. אני עד עכשיו זמן כאלה שלושה אנשים, בוא נגיד זה מתנהל בסלון. זה זמן כאלה, אתה אמר את זה לא הומואים. עזרת לי עכשיו. שעון ממש באמת, זה השעון. זה השעון, זה הברומטר. מדהים, מדהים. כאילו שברת לי כמה מיתוסים, כאילו. זה ה... מפה אני... אני לא יודע שם שאיפה זה. עכשיו טוב מהחדר אצלי בבית. איזה יופי. פה יש לך מקומות לחסון עד אינסוף, כולל הקומה מתחת, שגם מתקפלת ועולה. וכל הפורטרסטר שיושב שם, הכל, זה מרימים פה קרש. יש עכשיו מקומות לחסון. כמה שאתה עושה, כולי לדברים האלה. תשמע, אני קצת באלם, באמת. סתם אמרתי. לא מתקין כלום, שהם מתקין. זה נקלח על גם פונקציונלית. הכל, אין לך נקודה עם כלום, כי הדבר הכל עמיד. עם שירותים אוטומטיים כמובן, זה. אתה רואה? חשמלים. חשמלים. זה לא אתה, נשמה. זה היה חטא ככה. זה היה, לא, היחת לא בא ככה, הטורקי הביא את זה ככה. נבדוק, זה הכל באינטרנט. גם זה שאמרתי לך. אבל הכל באינטרנט. זה 12 שקל על השעון הזה. לא הרבה, יש לי שעון יותר כזה. אבל זה שעון אצלי הכי טוב. לא, אז זה פה. זה החיבורים של ה... איך קוראים לזה? הקיל. כן, זה הברגים של הקיל, ואם חטפת מכה, סדקים פה מסביב, מים נכנסים, אתה יודע שאתה בזה. זה גם לא נקי בעיניי. לא, אני מדבר, אתה יודע. אתה יודע. חלודונת. מה זה המחפד אבל? לא עכשיו, לא, כאילו... ודאי שזה עובד, מצוין. זה תוף מסתובב? מה יש פה? כן, מכין את הקרקע ל... ברגע שהוא זה, אמרתי לו, שמע, קח את הנעליים שלך מהרייל וביי לקרוא. אם אין לך זרם כזה, אל תפנה. זה מה
מגיע לפה הדבר הזה, הוא מתאדה. מה שאני הולך לשים פה על פה, מערכת הזאת שגומרת את זה גם בשלוש שניות, זה שאני שם פה מערכת הזאת שנקראת אנואיד, והיא מזהה לחוט, היא מייבשת את זה, מפעילה פה כמו מעברר כזה, שמייבשת את זה בשנייה. אין סירה בעולם של הדבר הזה, זה חייב, זה אומר שהפתחים שלך מסודרים ועוברים יפה. במיוחד באזור הזה. כל ההכנות האלו, זה לא תסיסי, תלוי בבן אדם, לא נכון. של 1,000 שקל הוא ייפול לך, הוא יסרף את כל המעגלים של אותו שנייה. הדבר הזה מאמיר מ-24 ו-12 ל-220, כן? ו-230 גם כן. 230. כן, חשוב. חשוב מאוד, כי אם אתה נמצא במקומות פרוצה של מל תחום מהחוף, כן? חשוב מאוד הדבר הזה. כמובן, פריש דר שנפתח ככה ומכתיר. ואני אומר, כל מה שקנית, תמיד מסודר, הכל קופסאות. זה ספר תורה, זה הדבר הזה. זה מה זה? זה ה-9,000, מה שאמרת לי. זה ה-9,000 נאמרים. כן. אם יש סירה, אם ספר, אל תקנה אותה. למה? עכשיו אתה הופך להיות בים, שישבר לך, סליחה על הביטוי, שישבר לך הבולבול. ושלא ישבר. כן? אתה מבין שהסירה הזאת אפשר לטפל בה אחרי חודש של אוטודידקטיות. אתה מבין שאתה יושב על זה חודש כמו שאתה יושב, חודש, לא פשוט, כן? אתה מבין שאתה יודע פה הכל אחרי זה, פתאום בכל דבר. כל מה, הם מסבירים לך פה הצרפתים יותר מהגרמנים, הם לא צריכים. מה זה המכשיר הזה? זה מכשיר צ'ארפלוטר. מה זה? הנה, תראה שלא. סטלווט, תמשיך. לא, אני לא מסטלווט, אני עובד. לא, אני יודע שאתה עובד. And when the moon feels like a memory, and we live in a house in a tree by the sea, and the dogs they lick their wounds. הלבן הזה הוא נצחייה? יש אותו איפשהו פה. בתא אדמירל. לא, לא. DS 45. אבל 46 כסף. זאת אומרת 45.8 משהו. זה נקרא 46. יש 44, ותראו אותה בהמשך פה. לא, אבל הוא כנראה שייחודי לספינה הזאת. יכול להיות ששמה... ושני דברים לא לעשות. לא לקרוא אותה בצבע נכון. כן, שמש. חלק זה התפשרות. גם לא, טובה. ולא טיפ. לא. כן, לא דקים. בוא, עכשיו תעלו איפה, על מה אתה מסתכל? בוא, בוא, זה ארגז שמוסכניק, באמת.
נקירות. הכל מסודר. מדי פעם קצת עשר עליו גם כן, למרות שזה נגד מים, זה הכל, במיוחד לים. שם פה מערכת, יש לו שתי סאבווופרים, אחד פה למטה, מתחת לספה, ואחד נגד מים בקבינה מאחורנית, בקופיק. יש פה שתי רמקולים קטנים, שומעים את המוזיקה, את האיכות שלה, אז תראו איך זה נראה. הוא עושה את זה מהטלפון. מחבר את הטלפון למערכת. I'm going to go to the bathroom.